חכי, היא רוצה לפרגן. צילמתי, נו. אז עושה לי וידורים בקיומס. זהו. זהו. לא צילמת מבלה, אני לא שמעתי. צילמתי. אין פלאש כי הורדתי את לא יכולה אותו. לשמוע את הפלאש, את צריכה לראות אותו. טיפשה. שומעת פלאש. זה את טיפשה. הצלצול, את את צריכה לראות אותו. ואם זה על איזה שקט. אחות מור. זה קרה. סתם. לא ככה, עזבי. אוי ואבוי, אוי ואבוי. מוריה, מה את עושה לה בלילה? מוריה, תראי לראות את התמונה. מוריה, אם אמא יש לך מהקעקוע, מה תעשי? זה אדום. מוריה, תעשי לי רגע. זה אדום. לא, אני רוצה תמונה יפה לפייסבוק. אדום, אני פה, חייבת פה, תמונה פה, יפה. פה, פה, אחת, אדום. באמת. מוריה, פרגון. מוריה, נו, יואו, בושות, מוריה. מה אחת הייתה אימא? תעשי שלום. מוריה, אני לא מתאמצת לחייך, אני תמיד מחייך. נו. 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 תראי איזה סימן שכפה שלה על הרגל. יש לה סימן של כאפה גם על הלחם. את יודעת למה? כי היא כאפת.